אתה יודע מה אתה רוצה מהחיים שלך? אם ענית לו ממש, זה לא כי אתה לא יודע, כי הם נרדמו. אנחנו כל הזמן בצריך. צריך לעבוד, צריך להספיק, צריך לרצות את כולם. אפילו החופשות שלנו והמנוחות הן מתוכננות. ואין לנו מקום לאני רוצה. והרצונות שלנו הם קמים מתוך חופש, מתוך שקט. בבית, בילדות, לא תמיד נתנו לנו לרצות. מה אתה רוצה את השטויות האלה? לאנשים אחרים אין ולך כבר יש. תסתכל מה קורה. ואנחנו למדנו להסתיר את הרצונות שלנו אפילו מעצמנו. ואז מצטרף הפחד. אם אני רוצה עבורי, אני אגואיסט. אז קל יותר לשים את עצמי בצד ולחיות בשביל אחרים. והגוף, כשהגוף שלנו בסטרס, הוא לא חושב על חלומות. הוא חושב רק איך לשרוד. אז אולי הגיע הזמן ללחוץ על פאוז ולתת לעצמנו הזדמנות לשקט, להקשיב לעצמנו. לא למה אני חייב, למה אני רוצה, מה מתחשק לי. כי כשאתה מתחיל לתת מקום לרצונות שלך, אתה לא נהיה אגואיסט, אתה נהיה חי.